המשימה קרה או לא קרה, על מגישי הפרס לשלוף פתק עליו כתוב אירוע מהשנה האחרונה, חלק מהאירועים קרו, חלק לא, אבל... גל, נגמר האמזונס, זה מהג'ונגל, אנחנו פה. סליחה, מגיעים לי עדיין פלשבקים כאלה מדי פעם, אני מצטער, זה כזה קופץ לי. כן. דולפין ורוד! לא, זה... הופה! כן, הנה, זה שני. שני דולפינים ורודים! באמת, לא בסדר, לא בסדר, קורין. טוב. עשה לי פה קטע מספר 3. היה מאוד כיף. הפתק בידי. כן. והשאלה היא, שחקן בפוקימון גו נתקע בדלת זכוכית תוך כדי המשחק וניפץ אותה לרסיסים. קרה או לא קרה? השנה אני אומרת שקרה. קרה. את אומרת קרה? קרה, אני אומר קרה, שלא קרה, קרה, אין מצב. בואו נראה אם הדבר הזה קרה או לא קרה. רציתי להגיד קרה, התחרטתי ברגע האחרון, כל הכבוד. כן, הרצפה עקומה. כן, אתה יודע, זה נורא כיף להיות מנצח ולא מנחה סתם. נכון. אולי כשלא תפסיד פעם הבאה, אז אולי באמת תוכל להתנסות בזה. והמועמדים לפרס שחקן השנה הם... המועמדים לקטגוריית שחקן השנה הם... דניאל מורשת. תום באום. דניאל ליטמן, דניאל גד, תובל שפיר. והזוכה בפרס שחקן השנה הוא תובל שפיר! היי כולם, אז גליס נגמר, וזו פעם אחרונה ככה שאנחנו נפגשים בסיטואציה המחמיאה והלא מובנת מאליה הזאת, וחשבתי קצת על משהו להגיד ככה היום בכל הלחץ הזה. סתם, אתה לפעמים שומע שירים והם עוברים לידך, ודווקא שיר ששרתי המון בקריירה שלי, השיר של גליס, יש בו משפט שאומר תן לעצמך להיות אתה, וזה... לפעמים נראה לנו מובן מאליו, אבל זה אחד הדברים, זה הדבר הכי חשוב בחיים. וזה משהו שאני מאחל לכם ולי לדאוג לו לפני כל דבר אחר שנעשה בהמשך הדרך שלנו. וזהו, זה מה שרציתי להגיד לכם, אני אוהב אתכם ותודה רבה.